לשאול מה הוא עושה, לשאול מה הוא צריך לעשות, להבין מה הוא עושה ולא צריך לעשות, ומה הוא צריך לעשות ולא עושה, ולנסות לקחת את נושאת המטוסים הכל כך גדולה, יש לנו נקראת קרן ישראל, ולעשות את הכיוון מחדש בהרבה מובנים, שהוא לא בהכרח חדש, אלא הוא מחזיר אותה לדעתי ללוז ההיסטורי שלו. שהוא מצד שלי גם אקטואלי יותר מגלל. ואנחנו נמצאים, בקרן הקיימת, בעיצומו של תהליך של מיקוד של הפעילות שלנו מחדש. ובתוך הדבר הזה יש את היערות שכולכם מכירים, שיש להם משמעות אקלימית מאוד גדולה, משמעות סביבתית, משמעות של פנאי ונופש, קליטת קהל, נושאים דרמטיים. יש את הנושאים של התיישבות. אבל יש לנו גם את העולם של פיתוח סביבתי, בצורה המשמעותית ביותר, וגם את עולם המים. שהרבה פעמים בקק"ל מזוהה מאוד עם מאגרי מים, אבל קק"ל היסטורית גם הייתה מאוד מאוד חזק בעולמות הנחלים. יש לנו מטרה גדולה להחזיר אותה, להיות חלק מרכזי מכל עולם הנחלים. אבל קק"ל לא רק ממוקדת בנושאים, הליבה שלה אמורה להיות בסוף בדרום ובצפון, בנגב ובגליל. ולכן, לפני מספר חודשים, פנה אליי שותף יקר שלי המון שנים, יובל אדמון, שלקח על עצמו את המשימה בעיניי הקדושה הזאת, של כל הנושא של הטיפול במפרץ חיפה. ומעבר מעולם אחד לסוג אחד של כלכלה, שמביא איתו הרבה סוגים של זיהום. וסוג אחר של כלכלה וצמיחה שמביאה איתה סביבה ואיכות חיים ברמה זו. יובל, ואבי שמחון, גם ראש המועצה הלאומית לכלכלה, טוב, הציגו לנו את החזון של נחל הקישון, כחלק מרכזי מהאירוע של מפרץ חיפה, והשינוי שצריך לעבור. ומצאתי בזה גם את העולם של הפיתוח הסביבתי, גם את העולם של שיקום הנחלים, וגם את העולם של פיתוח הצפון. ופה, באמת, אני רוצה להגיד שקרן קיימת לישראל נמצאת היום בצפון כמו שהיא לא הייתה בו אי פעם. וכמו שאף אחד אחר, לצערי הרב, לא נמצא בו באותה עצימות. עכשיו, אנחנו יושבים פה היום בחיפה. וכשאנחנו מדברים על הצפון היום, עיקר הפוקוס נמצא בקו העימות הצפוני, ובצדק. מה שעוברים התושבים בקו העימות הצפוני מ-2024, סבל מתמשך, פינוי בלתי נגמר, וחזרה עד עכשיו חיים תחת האש שנמצאים בה. עם מענה אזרחי לא מספיק חזק, לא בחירום ולא בשגרה. מחייב אותנו. נשים שם השקעות מאוד גדולות. וקרן קיימת השנה תשקיע מיליארד שקלים לבד. 500 בהחלטת הממשלה האחרונה שעברה השבוע, ו500 מחוץ להחלטת הממשלה, ביישובי קו העימות הצפוני, שדרוג, פיתוח. קו העימות הצפוני הוא חלק גדול מהצפון, חלק שני זה הגולן, שרק בו אישרנו לאחרונה החלטה נוספת של 115 מיליון שקלים לקצרין במועצה אזורית גולן לפיתוח התיישבות ברמת הגולן. אנחנו נמצאים בעיצומה של החלטה לחיזוק אזור לב הגליל. האזור של מנוף הגליל, משגב, כרמיאל, אנחנו פותחים את הראש, פועלים אותו אפילו מערבה את עכו, ומזרחה את עפולה. ואז נשארים אזור הכנרת, בצפת, חצור ראש פינה, שבהם אנחנו מטפלים, ומפה אנחנו מגיעים לאיפה שאנחנו נמצאים היום, למה שנקרא מטרופולין חיפה. חיפה, הקריות, נשר, עד טירת כרמל בדרום. אזור שצריך סיוע מאוד מאוד משמעותי בכמה מובנים. קודם כל, אני לא ידעתי לגלות, זה בשתי אני אגיד, שהמטרופולין פחות צומח באופן יחסי למטרופולינים אחרים פה באזור, ובטח ביחס למה שהוא צריך, שאנחנו צריכים שהוא יצמח. אחר כך, צריך לומר בכנות שחיפה היא לא רק השער לצפון, היא גם ספק שירותים של הצפון ברמה הגבוהה ביותר שיש. לא רק אזור המפרץ,
אפילו לא עכו, אפילו לא נהריה, לא רק כרמיאל, אלא גם אנשים מקריית שמונה. בסוף יש שירותים שצורכים רק במטרופולין של חיפה. לא עפולה, לא טבריה, אין עיר אחרת שמספקת את האירוע הזה, את היכולות. ולכן, חיפה והמטרופולין כולו, שלא פגש מספיק את הקרן הקיימת לישראל בשנים האחרונות, יפגוש אותנו מאוד ב5 שנים הקרובות. ואתמול, אחרי עבודה מאומצת של קרוב לחודש, שהתחילה בביקור ברשות נחל הקישון, אני רוצה פה לברך שרית. שרון. שרית, שמעורבת בזה מהכובע של עיריית חיפה, יש את שרון, מנכ"לית רשות הנחל. ואני אגיד לכם בכנות שבביקור שעשינו ברשות הנחל, התרשמנו עד מאוד מהעבודה של הצוות המצוין של הרשות ושל שרון ומהתמיכה של עיריית חיפה ומשיתוף הפעולה עם המועצה הלאומית לכלכלה והצוות שמוביל את המנהלת לשיקום המפרץ והפיתוח שלו. ובאמת הנחינו שם לצאת לעבודה מאומצת שבה קק"ל תבחן את הפיתוח של פארק מורד נחל הקישון תחילה כצעד לפיתוח הרבה יותר משמעותי של כל הפארק כולו. ואתמול בדירקטוריון קק"ל אישרנו החלטה לתקצב 100 מיליון שקלים לשיפור ופיתוח 250 דונם בהתחלה שזמינים היום, וככל שתהיה קרקע זמינה נוספת ניכנס גם אליה בכל הכוח. זה מתחיל ב-42.8 מיליון שקלים שאנחנו מתקצבים רק בשנתיים הקרובות, ל-26 ו-27, והשאר ב-28 עד 2030, הכל בהתאם כמובן לאומדנים, תוכניות מפורטות, שעבודה מקצועית מאוד מאומצת שנעשתה רשות הנחל עם הצוותים שלנו לקק"ל, מרחב צפון שלנו. והדבר הזה מבטא בסוף, כמו שאמרתי, את המחויבות העמוקה שלנו לאירוע. זה פעם ראשונה שקק"ל משקיעה במרחב כזה באופן כזה. ונוסף על הכל, נמצא פה ידידי אבי לוי, חבר דירקטוריון קק"ל, שהוא איש חיפה באזור, שיזם יחד איתי את המהלך הזה. מגיע פעם מכל הכבוד פה מכולם. אנחנו מסתכלים על הפארק המטרופוליני הזה כאירוע לאומי, לא אירוע מקומי. גם בהיבט של הצפון, אבל גם בהיבט שבסוף פארקים מטרופוליניים עם המשמעות הסביבתית, הכלכלית, התיירותית שלהם, היא אירוע לאומי שחייבים לאמץ אותו ללב שלנו, וחייבים לתת לו את כל המשאבים כדי שהוא יצליח כמה שיותר. ולכן, אנחנו ממש הגדרנו את הקישון כפארק מטרופוליני, שאנחנו רוצים להיכנס אליו, כמו שקק"ל הייתה בעבר בנחל באר שבע, שזה 1,000 אלפי הבדלות, כי הקישון הרבה יותר גדול והרבה יותר משמעותי, כמו שאנחנו מאוד רוצים לקחת את מה שנקרא פארק אריאל שרון, ולקחת גם אותו קדימה, ולרוץ איתו כריאה ירוקה מרכזית באזור המרכז. אנחנו רואים את הערך האדיר של המקום הזה, גם במובן של פרויקט גדול שאנחנו רוצים להוביל, של שיקום נחלים מהים ועד הירדן. אנחנו רואים ערך בפארק האגמים בנשר במובן הזה, ובצורך לפתח גם אותו כחלק מאותו מכלול סביבתי רחב. ואנחנו בוחנים את זה. אני פה ממשיך לנשר כדי לצייר שם בפארק, כדי לבחון את האירוע שתמצא לפיתוח הפארק הזה כעוגן שימשיך את האירוע של הקישון וייצר מרחב שלם של פארקים ומתווי מים ואגני טבע דרמטיים לרווחת התושבים. ואנחנו מתקדמים על זה הוליסטית. ולכן, אני באמת רוצה לומר פה, לסיכום, שאנחנו גם בשיח מתקדם עם עיריית חיפה, ושרים פה בצוותים, על נושא היכולת של קק"ל לקחת מעבר לאחריות על הפיתוח בפארק, אלא את האחריות ממש על תפעול הפארק והניהול שלו, יחד עם עיריית חיפה, יחד עם רשות הנחל. אנחנו רואים ערך גדול מאוד ולהביא כמה שיותר מבקרים לפארק הזה לכשיקום. להקים בו מבנים מפוארים שיהיו גם הם עדן שואבת לאנשים. להפוך את האירוע הזה כולל מפנה סביבתי, כלכלי, תיירותי, אזורי, חברתי גם, ברמה הגבוהה ביותר, כדי לעזור להניע את המהלך הכל כך גדול
הגדול, שיובל, הצוות שלו, יחד עם ראשי הרשויות, אמורים להוביל פה המרחב הזה. אמרו לי שפספסתי פה את כל האקשן קודם, המשמעותי. אני רוצה להגיד לכם שקק"ל לא תסתפק רק בהשקעה בפארק. אנחנו הולכים להיכנס עמוק להשקעה גם ברשויות, כדי לעודד אותן לקחת חלק במהלך הגדול הזה. חלקן רואות הפסדים, אנחנו נעזור להם לראות יתרונות, ונעזור להם לראות רווחים, כדי להבין שבסוף כולנו צריכים להיות מחויבים לחזון הלאומי הכל כך ענק שמובל פה על ידי המועצה הלאומית לכלכלה, רשות הנחל, הרשויות המקומיות, ואנחנו היום אני גאה להגיד גם קרן קיימת בתוך האירוע הזה בכל הכוח. תודה רבה לכם.